כולם, היום אני הופך להיות ספר. אני מספר את הילדון הקטן הזה, אני לא יודע עכשיו מה עשיתי. עכשיו אנחנו זה פה מקטינים את זה ככה. כי פאב רצה תספורת אמיתי. לא. אני לא ראיתי שום ישראלי שיחק את זה. כן, קודם אני מוריד לו את כל השיער. זה אולי יכול להיות ההתחלת שלי. אוקיי, אתה בינתיים נראה מכוער. אבל סתכלו עליו, אני רוצה רק לתת לו סטירה לפנים. אז זה צבעים. יודע מה, בואו נחליף את הצבע שיער שלך לירוק, סתם צהוב בלונדיני. תהיה כמו... פאב רצה להיות כמו למין ימל. לא. יותר מדי ירוק. יותר מדי צהוב. בדיוק. let's go. פאב הולך להיות למין ימל. אני לא יכול לשחק את זה. זה הרבה שיער יש לי. אוקיי, הוא בינתיים נראה כמו חלמין ימל. יאללה. מגדילים. אוקיי. איך אני אחליף עדיין? מה אתה רוצה, אחי? אני רוצה לקחת על הגבה שלי. תגיד לי, מה? אני רוצה לשים את הגבה שלי, אתה חירש. דבר שני, אני לא חירש, ודבר שני, אני רואה אותך את העיניים. תחייך כמה שאתה רוצה. מוחקים את כל זה. לא כמה זר עדיין יש לו. נראה כמו, כאילו שיש לו כובע או משהו. יאללה, פס. יש לי רעיון. עשיתי אותו בטעות קריח. יש לך טיפה קום? לעשות אותו טיפה יותר גבוה. אוקיי, נראה לי החזרתי את זה שלו יותר מדי אחורה. איזה משעמם זה רק לראות אותי, רק מספר מישהו שאכפת לי ממנו. אכפת לי רק שיביא לי כסף. אף אחד לא שמע את זה. יאללה, אני עוד לא מוכן לפתוח חנות. פאב אשכרה נראה טוב. אחי! מה זה? איך עשיתי כזה טוב? פאב אשכרה נראה טוב. ראו את הראש לו.
עשיתי איזה טיפה גרוע. אכללה. רוצה את הכבוד שלך מצויח פנטין. אני סופנטין. אם אתה עושה אותם עכשיו אני עושה לך קרחת. אנטי סופנטין. אנטי סוטו. אנטי סופנטין. אני יודע. אני סופנטין. אני סופנטין. אני סופנטין. אני סופנטין. אני סופנטין. אוקיי, בוא נראה. עשית אותי מכוער, תביא לי עדיין את הכסף. תודה רבה. עוף מפה. אלחלני אחלה. פאף סנטה רצה להיות נראה טוב בשביל קריסמס. סתם אני ישראלי. יאללה, בוא הולכים להתחיל. אני אעשה אותך טוב סנטה. תעשה אותי, אם לא אתה תקבל מתנות. אני בכלל חוגג קריסמס. אוקיי, חייב להוריד חצי מהשיער שלך. איזה צבע אתה רוצה שאני אחליף לך את השיער? או איזה סנטר כפול יש לך? אני רוצה שתשנה לי את השיער לשחור. אתה יודע מה, אתה נראה טוב ככה. אני רוצה להיות נראה כמו ניימר. טוב, בכלל לא נראה כמו ניימר, אתה נראה כמו ביימר. אמרתי לך, אני לא אוהב לך מתנות. הלו חוק הקריסמס, לא הבנת. יאללה, אני חייב לסדר לך את הגבות, הם מסריחים. קלקלתי. יו אחי, למה אתה מראה את הגבקר? לא יפה. אני יודע לא יפה אחי, אני נענה. אחללה. אני יכול להוריד לך את הבשר. אני יכול להוריד את הפאף סנטה הענקי. למה אמרתי הענקי? הוא לא ענק. אני קלקלתי את הדיסבו. אני אוהב את הגבה השנייה. זה קרוב. הנה. פאף סנטה שנייה אני לפחות את השיער לשחור. ואני קורא לכולם פאב. איזה שמח פאף סנטה. שכחתי, אני אמור לעשות תספורות לו לפרק את האנשים שחיים. זה חזקן וזה שחור. איך עשית רק כל הדברים רק שחור?
תראה שכו. אוקיי, עוד שם בה. איך אני קודם אעשה את שכו. איך שעתיים לעשות את זה. אוקיי. מה נשים לו רק אקסטרה שיער? אני חייב להוריד, חייב, נגיד. למה רוצה רק להיות קירח? יודע מה כן? אדיון, פפסן, אתה הולך להיות קירח, גם מה זה? מומו, בגבות. לא, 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 לא. אני מכין לך גבות חדשות. אני הופך אותך להיות איש חדש. אתה הבנת אותי, אתה צריך איזה שמן אתה נראה. אוקיי, לצבוע לך גבות חדשות. לשים פייבר של שיער. מבחור. מבחור, אני אביא לך 0 כוכבים. אחי, אתה השני שלי פה, השני יביא לי 5 כוכבים. יש. אני מוסיף לך עכשיו שיער. שיער אתה רוצה? אני רוצה שחור. אוקיי, שנייה, אני אעשה כאן משהו. אני חושבת אותה. לא, בטעות שמתי את זה. זהו. סיימתי עם התספורת, מקווה שטוב. אוקיי,